שלום, בסרטון זה אני אסביר בקצרה על גוגל מיט, שבעצם זה שירות של גוגל לצורך פגישות מהסוג כמו זום. אני כרגע נמצאת בתוך האימייל שלי, של המכללה. ליד שם המשתמש שלי יש לנו את 9 הנקודות שמובילות אותנו ליישומים השונים של גוגל. בין היישומים השונים ישנו היישום של גוגל מיט. כעת אני אציג כיצד אנחנו יכולים לפתוח פגישה חדשה. כמובן אני נמצאת בממשק עברי. מי שנמצא בממשק באנגלית, הכל בצד השני, לא בצד ימין, בצד שמאל, בדרך כלל. יש כמה אפשרויות: יצירת פגישה למועד מאוחר יותר, התחלת פגישה מיידית, וקביעת פגישה ביומן גוגל. הערב אני אתרכז בפגישה מיידית. כאן ניתן להעתיק, אפשר מכאן להעתיק את הקישור שלאחר מכן אנחנו שולחים אותו בוואטסאפ או איך שאנחנו רוצים במייל לסטודנטים שלנו. כן, הסמל הזה זה סמל של העתקה, וקיימת גם האפשרות פשוט להעתיק את הקישור משורת הכתובת. אוקיי? מקש ימני, העתקה. ולהדביק אותו אל הוואטסאפ, או כיצד אנחנו רוצים לשלוח את הקישור, וכמובן להוסיף כמה מילים, מילות הסבר לגבי השיעור, מועד השיעור וכו'. זה לגבי פתיחת השיחה, פתיחת השיעור שלנו או שלכם, וכיצד אנחנו שולחים קישור. כרגע אני רוצה בקצרה לעבור על הממשק. כאן, רוב הכלים שלנו נמצאים כאן. היישום הזה, הגוגל מיט, הוא הרבה יותר דל במובן החיובי, מבחינת הכלים שמוצגים על המסך. אין לנו את העומס כמו בזום. נעבור בקצרה. כאן אפשרויות נוספות. אגב, יש לנו גם לוח אינטראקטיבי, לא ממליצה להשתמש בו, אני מעדיפה להשתמש בלוחות אחרים, יישומים אחרים, לא כרגע. שינוי פריסה אמור לגבי הרבה משתתפים. כשיש הרבה מאוד משתתפים, ניתן לשנות את הפריסה. כרגע אני בפריסה אוטומטית, יש משבצות כשמדובר בהמון משתתפים, או התמקדות במישהו אחד, או סרגל בצד. כרגע אני נשארת בממשק האוטומטי. ישנן עוד אפשרויות, פתיחת מצב תמונה בתוך תמונה, אני ממש לא ממליצה, כיוון שזה עושה ממש בלגן על המסך. אפקטים חזותיים, האפקטים החזותיים בדרך כלל זה רקע אחר, אם אנחנו רוצים להראות רקע אחר ולא הרקע של החדר שלנו. הצגת כתוביות לא רלוונטי, כיוון שזה לא עובד בעברית, עובד רק באנגלית. שימוש בטלפון לאודיו רק למי שאין לו מיקרופון מחובר למחשב, או מיקרופון פנימי של מחשב נייד. הצבעה, זה שימושי לסטודנטים שלנו. אם הם רוצים להצביע, מיד תופיע יד על המסך ואנחנו נדע שמישהו רוצה להצביע.
אתרכז כאן בשיתופי מסך. שיתופי המסך הם כלי מאוד חשוב. קודם כל יש שיתוף של כרטיסיות, הכרטיסיות צריכות להיות פתוחות מבעוד מועד. אם הכרטיסיות לא פתוחות, לא נוכל להציג כשאנחנו כבר בתוך השיעור. כך שכדאי לפתוח את כל הכרטיסיות שאותן אנחנו רוצים לשתף, עוד לפני שאנחנו נכנסים לשיעור. למשל, אם אנחנו רוצים להציג סרטון, אפשר להציג את הסרטון כמובן עם קול ותנועה וכולי. אנחנו יכולים להציג כל חלון שפתוח לנו, למשל, אני יודעת מה, את החלון של מייל, כל חלון שנמצא פתוח מבעוד מועד. אוקיי, אני חוזרת בחזרה לשיתופים. יש לנו חלון, מה שהיה לפני כן היה אמור להיות כרטיסייה, לא חלון, אוקיי? זה כרטיסייה, אלו הכרטיסיות שפתוחות לנו. חלון. שוב, גם לגבי החלון, החלונות צריכים להיות פתוחים לפני שנכנסים לשיעור. מה זאת אומרת חלון? למשל, זה יכול להיות כל הקבצים שלנו, כן? למשל מכאן, או קובץ וורד, או אקסל או פאורפוינט, לא משנה, איזשהו חלון שהוא לא אחת הכרטיסיות, לא אחת הכרטיסיות של הדפדפה שלנו. אגב, אני משתמשת בגוגל כרום כדפדפן, ממליצה עליו. גם דפדפנים אחרים טובים, אבל המיט עובד מצוין עם הכרום. למשל עכשיו אני רוצה לשתף חלון של וורד, לוחצת על שיתוף, והמשתמשים שלנו, הסטודנטים שלנו, יראו את החלון, אנחנו יכולים לכתוב, והם יראו תוך כדי כתיבה, יראו את העכבר שלנו, יראו בדיוק מה שאנחנו כותבים. אותו דבר לגבי פאורפוינט, אותו דבר לגבי אקסל, או כל, למשל, אני רוצה רגע לקחת את הצייר, אני אפסיק את השיתוף של הוורד, חוזרת חזרה כי סגרתי, ועכשיו אני הולכת לשתף שוב חלון, הפעם שוב חלון, ואני אשתף את הצייר, ואני יכולה פשוט לצייר, והסטודנטים יכולים לראות מה שאני מציירת. הם לא יוכלו, אני מפסיקה כרגע את השיתוף, הם לא יוכלו להשתתף בציור. ישנן תוכנות אחרות, שירותי אינטרנט אחרים של לוח ציור, שהוא יכול להיות שיתופי, אבל שוב, הערב אני לא מדגימה את זה. כאן אפשר לשלוח כל מיני תגובות, אוקיי? כל מיני אימוג'יז. גם התלמידים, הסטודנטים שלנו יכולים, גם אנחנו. שוב, כתוביות אי אפשר. כאן זה כיבוי המצלמה. אם אנחנו לא רוצים להופיע עם מצלמה, אני לא ממליצה, כיוון שאנחנו המרצים ואמורים לראות אותנו. וכאן כיבוי המיקרופון. זהו בינתיים. מכאן אנחנו סוגרים את הסשן, את השיעור,
יש אפשרות רק שאנחנו נצא ולתת בינתיים לסטודנטים לקשקש ביניהם ושיצאו כל אחד בזמנו החופשי, או לסיים את השיחה לכולם. זהו בינתיים, מקווה שעזרתי במעט. תודה ולהתראות.